כמה זמן יש לנו? 2.5 דקות, נועם. כן, זה אני. כמה? 2.5 דקות, נועם. טוב, כדי לספר את הסיפור נתחיל מההתחלה. הספקנו את הפער, אנחנו בקצב מדויק, נועם, לצערי אין לנו זמן מיותר. הימי בידינו, נכון? בצד ימין תהיה לך ליד גג. השפטתי את המעליות כך שתצטרך לטפס קצת. אוקיי, נועם, אתה בקומה 11, הם בקומה שלישית. כל עצירה מיותרת תהיה עיכוב מסוכן. אוקיי, מה עכשיו? צא לעליית הגג, הציפור בדרך אליך. אבל, הנה אולי. הכל אני צריך לעשות טפס כבר. אוקיי. אוקיי, מה עכשיו? נועם, אני לא צריך להסביר לך הכל. פתח את הצירים, אין לנו זמן. נועם. עוד פעם אחת אתה מגלה, אני אדאג שתישאר שם. יופי, כל הכבוד נועם, משימה אחת הצלחת בלעדיי. סוף סוף. נועם, קומה שביעית, תמהר. אני חוזר, נועם, קומה שביעית, תמהר. האם בידיך? כן, זה אצלי. יופי, תעלה צפון על הגג, הציפור שתי קטנות, אז אחד תזדרז. מעולה. יש לנו בעיה. איפה המסוק? הציפור מתעכבת, תפעל מהר, תשקול קפיצה כאמצעי מילוט אחרון. מה זאת אומרת אין מסוק? תשקול קפיצה כאמצעי מילוט אחרון, תפעל מהר, נועם. מה? שיט. נועם, אני לא אקפוץ את בחיים? נועם, דחוף. אתה חייב, אין ברירה אחרת, אנחנו חייבים את האמבי אצלנו. היתרון לסיום המלחמה. נועם, קומה שביעית, קדימה, תזדרז. אוקיי. נועם, דחוף. אוקיי. מסונה. אני חושב שהקפיצה השתנתה מהמלצה לפקודה, קפוץ. נועם, קומה עשירית, קפוץ. קומה 11, נועם, הם פה. איך אני אעשה את זה? אתה חייב לקפוץ, נועם, קדימה. נועם, קדימה, אתה חייב לקפוץ.